הגענו לפה וישר מכל מתחם אני שומעת מקצב אחר ורק בא לי לרקוד. It's really beautiful. It makes us the African be proud of our culture. עכשיו שיש דבר אחד שאני לוקח, שמחה פשוטה של לדעת לחגוג את החיים. מה שנעים פה זה לבוא ולראות את כל החבר'ה, כל המשפחה, יושבים ביחד, בוקר, ערב, מזיעים, עפים אחד על השני. זה הסיפור. Wow, the festival is amazing. It's intimate. I'm really getting to know some people. Such a beautiful energy. אנשים כל הזמן מחייכים, המון שמחה. כולם מתחברים לשבט אחד גדול, לפעימה אחת. יש לנו פה את ההזדמנות לראות את כולם, להיראות, להציג, לשתף, לפעום ביחד, וזה גדרינג ממש מרגש. מהמאמה הקודמת הרגשתי שהגעתי הביתה, ומאז אני כל שבוע רוקדת ובלהקות, וזה נהיה ממש העולם שלי.